מלך העולם, ישר ניסים לאבותינו, בימים ההם בזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני מלך העולם, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל התשועות ועל הנפלאות שעשית לנו. לך מה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל התשועות ועל הנפלאות שעשית לאבותינו על ידי כהניך הקדושים וכל 8 ימי חנוכה. הנרות הללו קודש ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד, כדי להודות לשמך על ניסיך ונפלאותיך וישועותיך. מהו צור ישועתי, לך נאה לשבח, ביקום ותהילה.